קודם כל, תודה אדוני היושב-ראש על קיום הישיבה המאוד חשובה הזו, והודיה, תודה לך ולכל הצוות על, אני מוכרח לומר, מאמצים שאתם עושים בתנאים בלתי אפשריים, גם מבחינת הסמכויות וגם בסוף מבחינת השיתוף פעולה וכוח אדם וכל הבעיות הנלוות, בסך הכל כדי להשיג תוצאות שאני אומר שוב, בהינתן הכלים שיש לכם, אני חושב שהן מעוררות הערכה, אבל הן במפורש, ואני אומר את זה בצורה גלויה, הן פשוט לא מספיקות אל מול מה שצריך ואמור לקרות. אני חושב שאדוני היושב ראש, יש לכנסת בעיה בסיסית בעובדה שאולי התפקיד הכי חשוב של פרלמנט, שהוא פיקוח שוטף על עבודת הממשלה, עוד לפני השאלה של הספקת מידע לצורך חקיקה ולצורך דברים אחרים. בתחום הזה הכנסת היא אחד הפרלמנטים החלשים ביותר בעולם, בכל קנה מידה, גם בכלים שיש לה וגם בסנקציות שיש לה, כאשר המידע שהיא צריכה לקבל לא נמסר לה. אין לנו כלים שהם כלים אלמנטריים בפרלמנטים אחרים. אני אתן דוגמה, כל הנושא הזה של אישור מינויים ושימוע למינויים בשירות הציבורי, דבר שבאופן טבעי מביא למצב שכל גורם בשירות הציבורי, כשהוא יודע שבסוף יצטרך לעבור אישור בכנסת, כשהוא רוצה להתקדם לתפקיד הבא, הדבר הזה באופן מיידי מביא לכך שכאשר הוא מתבקש להופיע בוועדה או לתת מידע וכולי, הוא עושה את הדברים בצורה אחרת מאשר מה שאנחנו רואים היום. ואנחנו גם נעדרים לחלוטין סנקציות. בסופו של דבר, התמונה שעולה כאן ממה שתיאר כאן חבר הכנסת כסיף, ממה שתיארה כאן חברת הכנסת תומא סלימאן ואחרים, היא תמונה איומה ונוראה, שבעצם אנחנו רודפים אחרי הדבר הזה. ברוב המקרים באמת זה כמעט מייאש, כי הרי לא מדובר באיזה בקשה אחת או בשאילתה אחת, אלא משהו שהוא שיטתי. זה בזבוז זמן. ואני מוכרח לומר, אדוני היושב ראש, שלצערי הרב, שוב, גם בעניין הזה חלה בקדנציה הנוכחית הידרדרות בעיניי חסרת תקדים, ואני רוצה להביא רק דוגמה אחת. אני קיבלתי ב-11/11 תשובה מהשר דאז אלי אבידר לשאילתה שהגשתי. ובתשובה הוא כותב את הדבר המדהים הבא בסעיף 2. עבור פירוט עלויות נסיעות שרים לחול, יש לפנות כנהוג למחלקת חופש המידע במשרד ראש הממשלה. כלומר, חבר כנסת מגיש שאילתה לשר, ואומרים לו, אדוני, מי אתה בכלל? לך תעמוד בזה. וצר לי לומר שפניתי בעניין הזה ליושב ראש הכנסת, ופניתי בעניין הזה למזכירות הכנסת דאז, ועד היום לא קרה כלום. אבידר כבר חזר לכנסת, תשובות לא קיבלתי. ואגב, הוא יתחיל לקבל תשובות. לא, הוא שילם על זה במשרה שלו. זה תקדים, שלא יהיה כאן לאף אחד ספק. כל שר יבוא ויגיד, אדוני, מה אתה רוצה? זה המצב, לא נקטו צעדים בקדנציה הקודמת נגד אף אחד, למה שעכשיו ינקטו צעדים נגדי וכולי? ואני חושב שזו רק דוגמה. תראה, אדוני היושב ראש, אני חושב שלעניין הזה לא יהיה שום פתרון, לא בהידברות, ולא בבקשות, ולא בהסדרים. יש רק דרך אחת אמיתית, להביא למצב ששרים יענו בזמן לשאילתות, ושמידע יימסר בזמן, והוא לא באמצעות עצירת חקיקה, כי זה דבר שקשה יהיה לעמוד בו במבחן החיים היומיומיים, אלא באמצעות קביעה ותיקון של תקנון. ואם אתה תהיה מוכן להוביל את זה, אני בוודאי אשמח לסייע בעניין הזה. קביעה מפורשת בתקנון שתאמר שתנאי לאישור העברות כספיות בוועדת הכספים הוא המצאת אישור של מזכירות הכנסת, לפיו אין שאילתות בפיגור שלא נענו והמועד למתן מענה חלף, ואין ואישור של ההודעה של הממ"מ, שאין בקשות של הממ"מ שמעבר למועד מסוים טרם נענו והמידע בעניינן לא יתקבל. ברגע שבקשה להעברה תקציבית תהיה תלויה בקבלת האישורים האלה, נראה פתאום שינוי דרמטי בכל התמונה ובכל ההתייחסות, ולא נצטרך לרדוף אחרי אף אחד, והמידע יגיע וגם יגיע כמו שצריך, ולא במין כיתויים כאלה ובחלקי מידע. אני חושב שהדבר הזה הוא קריטי, הוא חיוני, כי אחרת אנחנו נמצאים במצב שצריך לומר את האמת, זה כמעט על גבול החסר תכלית. וזה לא רק עניין של פגיעה ביכולת הפעולה שלנו, אני חושב שזה פגיעה בסיסית
באיזונים, בבלמים, ובכל הבסיס שעליו מושתת כל המשטר הדמוקרטי. כי בסופו של עניין, אם ממשלה יודעת שהיא פועלת ללא בקרה, אתה נמצא בבעיה גדולה. אני רוצה להעיר עוד הערה בעניין הזה, והיא דווקא מופנית אלינו פנימה. גם אנחנו בעיניי כושלים כישלון מאוד גדול בפיקוח הפרלמנטרי של ועדות הכנסת השונות על משרדי הממשלה. אני יכול לומר לכם שכאשר הייתי שר תיירות במשך 5 שנים, והוועדה שאמורה הייתה לפקח עליי הייתה ועדת הכלכלה, אני נאלצתי כמעט לאנוס את יושב ראש ועדת הכלכלה לקיים פעמיים בתוך התקופה של 5 שנים דיוני ביקורת על משרדי. אלמלא הייתי ממש מתחנן בפניו, סביר להניח שלא הייתי רואה את ועדת הכלכלה אף פעם לאורך קדנציה של 5 שנים. אף פעם. כי ראשי ועדות לא תמיד מבינים שהדבר הזה חייב להיות חלק מסדר היום שלהם. ועדות שיש להם אחריות פיקוחית במשרדי ממשלה, זו אחריות שלנו. וכאשר לא נקבעים הדיונים והשרים לא נדרשים לבוא ולהופיע ולהציג את הדברים, ברור לגמרי שאחר כך אנחנו לא יכולים לבוא בטענות שהם גם מתעלמים מאיתנו ולא סופרים אותנו. לכן אני חושב שאנחנו צריכים לעשות איזשהו מהלך מול ראשי הוועדות פנימה, ואנחנו חייבים לעשות את תיקון התקנון הזה כדי לפתור אחת ולתמיד את כל הסוגיה, גם של השאילתות וגם של מתן המידע לממ"מ. חבר הכנסת יריב לוין, תודה רבה. אנחנו בהחלט נשקול את הנושא של השינוי תקנון, ואני שמח שאתה נרתם לזה. הדובר הבא זה חבר הכנסת ינון אזולאי, אחר כך חברת הכנסת ענבר בזק, ונמצא איתנו בזום גם חבר הכנסת אלון טל. לפני שחבר הכנסת ינון אזולאי מדבר, וזה נוח לי להגיד את זה כי הוא אף פעם לא מעריך, אנחנו מבחינת הזמן... רואים שלא השתתפת איתי בדיון. אנחנו, בדיונים שאני נמצא אתה לא מעריך. אנחנו, תחום הדיון, אנחנו מסיימים את הדיון ב5:55, ולכן אני ממש מבקש עכשיו שכל אחד יהיה ממוקד וקצר, כדי שנוכל לשמוע את הנציגים השונים. טוב, אדוני היושב ראש, ראשית תודה רבה לך על הדיון וליוזם הדיון שלמה קרעי, וכמובן שגם אני מצטרף לדברים החמים שנשמעו פה על הממ"מ של הכנסת, שאני אגב צרכן מאוד גדול שלהם, ואני חייב להגיד לך שאני נעזר בהם כמעט בכל דיון, מקבל מהם וגם מזמין מחקרים, אבל לצערי, אתה יודע, יריב, דיברת על הפיקוח שלנו כחברי כנסת. אני מאמין שחלק מאי הפיקוח שדיברת על אותם יושבי ראש ועדת הכלכלה, זה בגלל שהם כנראה ביקשו נתונים וגם לא קיבלו, אז לא היה להם על מה לפקח. גם זה יכול להיות. אבל כחבר בוועדת כספים, אני רוצה להגיד לך שלא פעם אנחנו יושבים אנשי האוצר. גם אם לפני זה אנחנו מבקשים מהמרכז המחקר של הכנסת, מבקשים מהם נתונים, הם יכולים לחזור, וגם תראו את זה לפעמים שכתוב להם שמה שהם דיברו טלפונית עם פלוני אלמוני. והשאלה באמת נשאלת, תגיד לי, למה הם צריכים להתחנן לנתונים האלה, במיוחד שאנחנו מדברים על דוחות כספיים, אם אנחנו מדברים על רמת תקנה שנמצאת, שאנחנו באים ובאים לדיון בעברות תקציביות, דיבר עליהם יריב. אני אישית רק אתמול שאלתי בדיון שאתה נוכחת, ניר, שאלנו לאן הכסף, כשמגיע החלטת הממשלה, לאן כל כסף הולך, אנחנו לא יודעים, זה לא בדיוק לזה הולך, אנחנו שמים את זה שם ומשם, אוקיי, תגיד לנו מה התוכנית של זה, תגיד לנו מה התקנה, לאן משם זה מתחיל, זה היה אתמול על מנהרות הכותל, שהביאו ממשרד התחבורה, משרד החינוך, משרד הביטחון, ושאלנו, תגידו מה הלאה, מה, משרדי הממשלה עובדים ללא תוכנית? אלא מה, כנראה שהם רוצים להסתיר פה משהו. אגף תקציבים רוצה להסתיר משהו. בוא נקרא לילד הזה בשמו. הם מסתירים משהו. אגב, ובגלל בקשה שלי, קיבלנו גם, יש משהו שנקרא העברות שיתופיות. זה משהו חדש. שמעבירים בין משרדים בלי אישור של ועדת כספים. כספים שאמורים לעבור דרך ועדת כספים, עוקפים אותם. עכשיו, אם יש לנו את הפיקוח ואנחנו נקבל את התשובות לכך, אנחנו נדע בדיוק לאן הכסף הולך, והם לא היו מעיזים לעשות דבר כזה. אבל כשאנחנו לא מקבלים ואין אף אחד שמפקח עליהם ונותן להם בסופו של דבר את ההוראה, ואם לא, לא יעברו לכם העברות תקציביות, אז באמת, אין לנו מה לעשות כחברי כנסת, אז איזה פיקוח שבאים מרמים יד והולכים? אז נכון, כשאנחנו יושבים בהעברות תקציביות, אני יושב ואני יכול להכין לילות שלמים את כל ההעברות, אבל בסופו של דבר, אז משכתי עוד חצי שעה, ועוד שעה שאלתי שאלות, וחברים שאלו שאלות בגלל שאנחנו באופוזיציה. רק לפני שנה, יושב ראש ועדת הכספים היה חבר הכנסת
הרב גפני, שהוא ראה להגיע להסדר בכל הנושא הזה של, של העברת המידע, וציינה את זה גם היועצת המשפטית לכנסת צגית במכתבה, ולא נעשה דבר. וזה שעכשיו אנחנו יושבים פה, סליחה שאני אומר את זה, עוד חודשיים, עוד חצי שנה, עוד שנה, אתה תשמע את אותם טענות. משרד האוצר זה מדינה מפני עצמה. הם לא יקשיבו, כי אם חוקק חוק הכנסת והם לא מכבדים אותו, אז הם גם לא יכבדו את הוועדה הזאת שעכשיו אנחנו מצאים בה. ואם אנחנו כחברי כנסת מצאים בוועדה, ואנחנו מבקשים נתונים ולא מקבלים נתונים, ואומך אנחנו נשלח לך, ומה ששולחים לך אתה צריך 10 פעמים לחזור ולבקש, ואם אין להם עוד העברה תקציבית, אתה גם לא תקבל את הנתונים האלה, אז זה לא יעזור שאנחנו פה נעשה עוד 10 ישיבות. עם כל הכבוד. הדבר היחידי שיכול להיעם על משרדי הממשלה, זה לעצור להם תקציבים. אם לא תתיישרו ולא עם חברי הכנסת רק. יש פה את, הממ"מ של הכנסת שעושה עבודת קודש, ואנחנו סומכים עליו. עכשיו, מה מצחיק? אתה מגיע לוועדה, אתה נותן את הנתונים למשרדים, ואתה אומר להם מאיפה, אתה אומר לך מאיפה הנתונים, אתה אומר להם מהמרכז מחקר והמידע של הכנסת. מה הם אומרים לך? אנחנו לא יודעים את זה, יש לנו את המחקרים שלנו. בוודאי שאתם לא יודעים, כי אתם לא יודעים להם נתונים. אתם מסתירים את הנתונים האלה. אם אתם מסתירים את הנתונים האלה, אחר כך תבואו ותגחכו עליהם. במקום שתגידו, בוא, אנחנו נותנים לכם, אנחנו חוסכים לכם עבודה, אתם גם מגבירים עליהם את העבודה, וגם אחר כך אומרים, הנתונים האלה לא נכונים. איזה נתונים אתם נותנים פה? וזה הבעיה הגדולה, שהם מחזיקים, הם בעצמם מחזיקים בתקציבים, הם מחזיקים בהכל, לא נותנים לנו אפשרות, לא כחברי כנסת, ולא כעובדי הכנסת שלא נותנים להם את המידע על כך. ואם לא תהיה הוראה של עצירת התקציבים לגמרי, אתה תראה שזה לא יעזור שום דבר. שום דבר לא יעזור. ולכן אני מצטרף למה שאמר יריב ואחרים פה, צריך לדעת, אם לא יענו לשאילתות מסודרות, יש לנו הרימות של שאילתות, אתה יודע, דיברה חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, יש לי הרימה של שאילתות שגם אני לא קיבלתי עליהן תשובות. עשרות שאילתות. ואולי אפשר לחבר אותן למאות שאילתות מאז שנכנסתי לכנסת, לא קיבלנו תשובות עליהן. אם לא יהיה פיקוח מסודר ועצירת תקציבים, שום דבר לא יעזור, אין שום דבר שיכול באמת לתת להם את המקל. תודה.